שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, מקליטים בבוקר, אז בוקר טוב לכם, בוקר טוב לך, נווה דרומי, אלן, אני שמח מאוד שאת כאן. בוקר טוב, תודה רבה שהזמנתם. ואני מזמין אותך גם להצטרף אלינו לקבוצת הטלגרם שלנו, נשבע לך לך מאוד מעניין, בנוסף לעניינים האחרים שיש לך, ואני מזמין אתכם גבירותיי ורבותיי, תצטרפו אלינו אל הטלגרם שלנו, תהיו מנויים ואנחנו נודה לכם על כך, ולפני כל דבר אחר, פרסומת אחת בבקשה. מתקנים את מערכת המשפט, נותנים לצהל לנצח. לתרומות נחצו מתחת לנגן. שלום לך שוב, נווה דרומי. אני יכול להגיד אשת ערוץ 14, אבל את בעוד מקומות, עושה עוד תקשורת בעוד מקומות, נכון? יש לי גם טור בידיעות, ואני מדי פעם גם עורכת ראיונות עבור מאקו. יפה מאוד. אז מכאן ואילך, אשת ערוץ 14 בידיעות אחרונות, יאללה, סגרנו את הפינה הזו, ועכשיו בואי נצא לדרכנו, בזמן לחוץ, מעבר למה שתכננו. אני רוצה להתחיל עם צהל. אתמול גם הפרסום, אתמול, נכון ליום ההקלטה הזה, גם הפרסום, היציאה של אדון אמסלם הנכבד, וגם עוד, ציטוטים בעניינים, התחושה היא שיש קרע ושבר בין ההנהגה הפוליטית מדינית לבין הצבא. איך את מתבוננת בזה? אני חושבת שהשבר החשוב באמת הוא השבר בין הציבור לבין הצבא. וזה השבר שצריך לתת עליו את הדעת. ויכוחים בין דרג מדיני לדרג צבאי הם דבר שהיה מאז ומעולם. מדי פעם זה יורד בטונים, מדי פעם זה עולה בטונים. אני חושבת שהעיסוק שלנו באמירות שאנחנו יכולים לא לאהוב אותם, זה באמת לא משנה. כי הנושא פה הוא ביטחון ישראל, הנושא פה הוא הקשר בין הצבא לבין האזרח, וכרגע הקשר הזה נמצא במשבר, ואני חושבת שיש פה האחריות היא דווקא על הצבא לפעול באופן מסוים מול הציבור הישראלי. ופה אני חושבת שהצבא לא מצליח לעשות את זה, שצהל לא מצליח לעשות את זה לצהל. תאמרי לי, כשאת רואה את המשבר כמשבר בין החברה לבין צהל, קודם כל החברה עצמה מפולגת כידוע לשנינו היטב, מפולגת מאוד אפילו, באופן קיצוני, כמעט ללא תקדים בתולדות החברה הישראלית. אז זה לא רק בין לא החברה... מה את אומרת? לא שמעתי? אני לא לגמרי מסכימה. כלומר? בבקשה. אני חושבת שיש פה ציבור אחד שלא אוהב בלשון המעטה ציבור שני. אני, אין לי שום בעיה עם הציבור שמוחה ומפגין בקפלן נגדי ונגד הדעות שלי. אני, כן, הכעס שלי הוא על הניסיון לא לתת לקול שלי את המקום שלו, או לנסות לבטל את הבחירה ולא לקבל מהלכים אחרים כמו השעיית הרפורמה, לא לבוא לקראת המחנה הימני עם הידברות, עם פשרות, אבל אני חושבת שהפילוג, או איך שאתה רואה את זה, הקרע מאוד קשה, איך שהגדרת את זה, מגיע מצד כיוון מסוים. ואני לא בטוחה שבהתנתקות או באוסלו, המצב לא היה יותר גרוע, פשוט בהתנתקות ובאוסלו, וגם באירועים אחרים, הייתה תקשורת חד-מימדית שהעבירה רק קול אחד, ולכן לא יכולנו לשמוע את הקול השני. היום מה שהשתנה זה שיש יכולת לשני הצדדים, אחד יותר, אחד פחות, אבל עדיין המצב השתפר, ולכן יכול להיות שזה נראה לאנשים, יותר רציני. אבל מי אמר שבהתנתקות המצב לא היה יותר חמור? לטענתי הוא היה יותר חמור. אני חושבת שאת הצלקות של ההתנתקות אנחנו רואים עד היום. טוב, אני מיד אתייחס גם להתנתקות וגם לאוסלו, אבל אני רוצה לדוג מתוך דברייך את המילה כעס. את אמרת שיש בך כעס, בואי תספרי לי על זה. כעס על סתימת פיך, ספרי לי על זה. לא, אני דווקא אני, יש לי את הפריבילגיה שלא יסתמו את פי. כלומר, אני נמצאת במקומות שבהן התפקיד שלי או מה שאני עושה, הוא לפתוח את הפה ולדבר. אני חושבת שהכעס הוא על חוסר הכבוד לדמוקרטיה הישראלית והרעיון והניסיון להגמיש אותה או להכפיף אותה באמצעים שהם בעיניי לא דמוקרטיים, כמו להשתמש בצהל וביטחון ישראל
כמו לפגוע בכלכלה הישראלית, שאלו דברים שלא ראינו מעולם. יש פה תקדימים שאנחנו בחצי שנה שלא ראינו לפני כן, ועל זה יש בי כעס, יש בי כעס על הניסיון לפגוע במדינה, לפגוע בציבור, ואני חושבת שאני מבטאת כעס של אחרים, אבל הכעס הוא לא על סתימת הפיות, הכעס הוא על הניסיון לפגוע במדינה, בביטחון, בכלכלה ובדברים אחרים. טוב, אני רוצה לחזור לימים הרחוקים של אוסלו, ולימים הייתי באותם ימים, ואני הייתי, נקרא לזה שייך, תמכתי בהתלהבות רבה ביותר באוסלו, ולימים הלכנו לחגוג בערב החתימה, ביום החתימה, שתדעי, אני יכול לתאר לך חוויות בלי סוף בעניין הזה, ולימים ראינו את השבר ואת הכזה ואת הרמייה של ערפאת וחבורתו וכו', ודומני שהיום יש קונצנזוס רחב בכל מיני חוגים ישראלים, רחבים מאוד בדבר הכשל של אוסלו. גם אני חושב שאוסלו הייתה כישלון, היה, ההסכם היה כישלון גמור. אבל האהדה הישראלית באותם הימים הייתה אדירה. אם אינני טועה, אני אומר את זה, לא. לא. תראה, יש בינינו כמה שנים, נכון? הייתי באוסלו יותר צעירה ממך. כך דומני, כן. ואני התנגדתי לאוסלו, ואיתי היה ציבור שלם שהתנגד לאוסלו, אבל כמו שאמרתי, קולו לא נשמע. ואני חושבת שהאהדה לאוסלו הייתה אהדה של מחנה מסוים, עם דעות מסוימות, שניסה לכפות את דעתו על מחנה אחר, וגם סיפר לעצמו שיש אהדה לרעיון הזה. ואני מופתעת לשמוע שהמחשבה שהייתה לכך אהדה בציבור היא איכשהו מחזיקה עד היום. אלה היו הסקרים אז. נווה, היו הסקרים גם. המדע של הסקרים כבר היה קיים אז. תאמיני לי. טוב, בוא לא ניכנס לביקורת. עזבי, זה לא משנה. נדמה לי שהיום יש קונצנזוס, ואני שייך סוף סוף אני שייך לאיזשהו קונצנזוס. אוסלו כישלון גמור, אבל אני רוצה כן לעבור להתנתקות. אני ליוויתי במידה מסוימת באמצעות התקשורת את ההתנתקות, באופן אישי ליוויתי, שתדעי, הייתי וראיתי, שוחחתי, לא משנה כרגע. אני רוצה להזכיר לך שההתנתקות בוצעה בידי ממשלה שלא הייתה ממשלת שמאל, עד כמה שאני זוכר. תראה, גם נפתלי בנט, הוא לא היה איש שמאל לפני שהוא הקים ממשלת שמאל. כלומר, אני יכולה לענות לך על זה באותה מידה. מה לעשות? יש אנשי ימין שמנצלים את המקום שלהם בשביל לעשות מהלכים של שמאל. זה לא סוד שאריאל שרון היה מאותרג, אמרו את זה עיתונאים בכירים. אני חושבת שאני לא מגלה פה משהו חדש, הדיון בנוגע להתנתקות הוא לא איזה, אנחנו לא מגלים פה משהו שלא ידענו קודם. אריאל שרון היה איש ימין, הוא עשה מהלך שנוי מאוד במחלוקת בלשון המעטה. אנחנו היום יודעים יותר דברים על הסיבות שבגינן אולי הוא עשה את מה שהוא עשה, והוא הוטרג על ידי השמאל. אתה יכול לשאול אותי, תגידי נווה, איפה התקשורת חטאה בהתנתקות כמו שהיא חטאה באוסלו, כך שהיא לא עסקה בתיווך המידע, אלא שהיא עסקה בהתורוג הממשלה. אפשר לעשות פה דיון על התקשורת הישראלי ומהו תפקידה בישראל, והאם ממלאת אותו באופן נאמן למטרות שלשמה היא קיימת. אבל הדיון על שרון ולמה הוא עשה את מה שהוא עשה, חסרות לנו דוגמאות לאנשי ימין שהפכו את עורם? לצערי לא. טוב, אני רק רוצה להרחיב את היריעה שלך, נקרא לזה. אני אספר לך על איש מהאנשי השמאל הבולטים וגם הבוטים ביותר, מאיר כפעיל, השם הזה אומר לך משהו? זוכרת יהודי כזה? מאיר כפעיל היה מפקד נערת של בד אחד, אלוף משנה, לימים חבר כנסת מטעם שלי קראו להם, שזה היה הפרה מרץ, והוא, איש שמאל, תוכנית אצלי, הזהיר מפני ההתנתקות, תחת כותרת אחת, אמר שזה ייגמר באסון, למה? כי אין הסכם ולא הסדרים ולא שום דבר לו. והוא אמר שאסור לבצע את ההתנתקות כיוון שאין הסכם. אמר, אם היה הסכם, והסכם היה נעול, טוב, אנחנו יודעים שהסכמים גם מפירים במזרח התיכון, אז גם הסכם לא היה מועיל מי יודע מה. אוקיי, אבל רק הרחבתי את היריעה, בואי נחזור לעניין הצהלי.
בואי נדבר על המחלוקת שלה. אגב, בהשאר הזה, מעניין מאוד לראות, אני חושבת שכתב על זה, זה היה במקור ראשון, לא זוכרת אצל מי זה היה, שמישהו ראיין את יגאל קרמון, שהקים את ממרי, וקרמון מספר שמח בהסכמי אוסלו, הוא תרגם את הנאומים של ערפאת, שאומרים משהו שונה לגמרי, מכל מה שתווח בתקשורת הישראלית, והוא פנה לעיתונאים הבכירים ביותר בישראל, והם אמרו לו שהדברים שלו אינם משרתים את המטרה. טוב, בואי ברשותך נחזור לענייני צה"ל והמחלוקת הישראלית. אי אפשר להתעלם מזה שכרגע צמרת צה"ל מותקפת ויש מחלוקת בתוך ישראל, לא רק באשר לצה"ל, אלא גם באשר לגורמים ביטחוניים אחרים, השב"כ והמוסד, אתה קורא התקפות, ואני מודה שאני מרגיש עם זה היום בנורא. אני רוצה לדווח לך שדיברתי עם אלוף בצה"ל שהוא בשירות פעיל, והוא אמר לי שהאווירה היא קשה ביותר ביותר. הם מרגישים? מול דיברתי איתו, מרגישים מותקפים אישית. ואני שואל את עצמי, אין לנו גבולות בביקורת או בהתקפות על אנשי צהל הבכירים? יש פה כמה סוגיות. יש דברים שהיה ראוי שלא יאמרו, גם בגלל התוכן, גם בגלל התזמון, דברים כאלו. ויש סוגיה נוספת. שבעיניי היא יותר מהותית מאשר מי אמר מה. תראה. מה זאת אומרת? רגע, אני רוצה להבין. אני חושבת שאני יודע שאנחנו עוסקים כבר יומיים. במי עשה ריטוויט לאיזשהו ציוץ שמבקר את הרמטכ"ל, זה שיגעון מוחלט. זה שיגעון מוחלט. ואני לא רוצה לקחת חלק בדבר הזה. אני חוזרת למה שאמרתי בהתחלה. השבר הגדול הוא השבר של הציבור מול צה"ל. צה"ל צריך להבין שהדרג המדיני לא רלוונטי פה. מי שבסוף מתגייס לצבא, מי ששולח את הילדים שלו לצבא, זה גם נבחרי ציבור. אבל נבחרי ציבור יש 120. רוב הציבור לא נמצא בכנסת. ולציבור הזה יש שבר גדול עם צה"ל. וגם אני מדברת עם אנשים בתוך צה"ל שאומרים שהם לא אוהבים את מה שהם רואים ביחס לחיל האוויר. וצה"ל צריך להפסיק לעסוק בלהגן על עצמו, בציוצים, ופשוט לדבר עם הציבור, כי מה שהציבור רואה הוא לא טוב. הציבור רואה צבא שיש בו מעמדות, שהמעמדות האלו מתוחזקים על ידי הבכירים ביותר. הציבור לא רואה גינוי חד משמעי לסרבנות, שזה האיום כרגע על הצבא. זה מה שהציבור רואה. הציבור לא מתעסק ביאיר נתניהו או דודי אמסלם. מה שמעניין את הציבור זה שבחירי צה"ל לא עומדים ואומרים, אנחנו מגנים סרבנות. אנחנו מגנים את כל דבר שאומרים לשעברנו. בכיר השב"כ לשעבר, בכיר המוסד לשעבר, בכירי צה"ל לשעבר, זה לא קשור אלינו, אנחנו מנותקים מהם. יש לנו משימה אחת והיא ביטחון ישראל. אני לא שמעתי אף אחד מבחירי מערכת הביטחון בא ואומר, אנחנו לא חלק מהשיח הזה. זה כל הזמן לבוא ולגנות את מי שגינה, והציבור נשאר באוויר, אף אחד לא מדבר איתו. והצבא היום יודע לדבר לציבור. יש לו דרך עיתונאים, יש לו דרך השתות החברתיות, והוא בוחר פעם אחר פעם לא לדבר עם הציבור. לא לדבר עם האימהות ששלוחות את הבנים שלהם לצבא, לא לדבר עם האבות ששלוחים את הבנים שלהם לצבא. מה, לגנות? אז שישלחו עוד גינוי לדודי אמסלם, עוד גינוי ליאיר נתניהו. מה זה משנה לאותה אמא שגייסה את הבן שלה היום לגולני? שהיא מרגישה שהצבא מתייחס באופן אחר לגולני ולמישהו אחר. מה זה עוזר לה לגנות את דודי אמסלם? מה זה עוזר לה ששר הביטחון נותן גיבוי לרמטכ"ל כשהיא מרגישה שהבן שלה לא שווה לחיילים אחרים בצה"ל? טוב, נווה, תשמעי. עוד שאלה אחת בנושא הצה"לי, אנא קצרי בתשובתך, יען כי אני רוצה את יתרת הזמן הלא רב שנשאר לנו, בנקודות, אני רוצה לעוד כמה נקודות ודווקא בשדה הפוליטי, וגם אני אפתיע אותך, אני רוצה לצטט לך אלוף בצה"ל, תכף תדעי את שמו, ואני מת לשמוע את תגובתך. אני גם מת לשמוע את תגובתי, אני אגיב אותך. תשמעי,
מה לדעתך ולטעמך צריך היה לעשות, הייתה צריכה לעשות צמרת צהל מול הסרבנות? סרבנות. עוד כשזה קרה, היו צריכים לעמוד בחירי צהל ולהגיד, אנחנו מגנים סרבנות בכל תוקף. האדם הבא שישתמש בדרגות שלו ובשירות הצבאי שלו, יראה עצמו מודח משירות. פשוט מאוד. והטיעון שאם היינו עושים את זה ככה, אז היינו מקבלים עוד סרבנים, הוא טיעון שלא מחזיק מים. וגם היו לזה בעבר תקדימים, גם בלבנון הראשונה, ברין ושרון לא עשו שום דבר, כי הם פחדו שזה יגדיל את המצב. מה קרה? קיבלנו את זה ב-2023 בצורה יותר גרועה. נווה דרומי, תודה רבה לך, הייתי שמח עוד להמשיך בשיחה, אבל הלחץ של הזמן, ונמשיך לשוחח ברשותך והסכמתך. זה גם בעתיד, בהחלט. יופי, טוב, תודה רבה לך, תודה רבה לכם גבירותיי ורבותיי שהייתם איתנו, שלום, ביי ביי ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.